מאז שהנינטנדו סוויץ' כבש את העולם בסערה והפך להיות בין הקונסולות הנמכרות ביותר בכל הזמנים, מפתחות ברחבי העולם התחילו במרוץ אינטנסיבי לייצור אלטרנטיבת מובייל גיימינג משלהן. אקסבוקס אפשרה שימוש בגיימפאס דרך הפלאפון, שהופך למעין ג'ויסטיק מאולתר באמצעות תוספים כמו ה-Backbone 1. פלייסטיישן שחררה את אפליקציית הרימוט פליי, שמאפשרת להתחבר לפלייסטיישן מרחוק, וחנות משחקי המחשב הדיגיטלית סטים השיקה לאחרונה את קונסולת משחקי המחשב המלאה הראשונה, הסטים דק. זמן קצר לאחר מכן מצטרפים גם הרוג אלי של אסוס וה-INEO 2S, ומכשירים רבים נוספים כבר הוכרזו וצפויים להגיע בהמשך השנה. לפני מספר שבועות אסוס שלחו לי את הרוג אלי לצורכי סקירה, אז בואו נגיע לעיקר. האם שווה לכם לקנות את המכשיר החדשני? תנו לייק לסרטון, סאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. הרוג אלי הוא בפועל מחשב נייד שבנוי כמו נינטנדו סוויץ'. קומפקטי, מעוצב כמו קונטרולר מסיבי עם מסך 7 אינץ' פול HD מהמם במרכזו. בשונה מהסטים דק שמגיע עם מערכת הפעלה ייחודית משלו המתממשקת ישירות עם חנות סטים, הרוג אלי מגיע עם ווינדוס 11 ומתפקד בדיוק כמו לפטופ גיימינג עם מספר תוספים כדי לעזור לנו לנווט יותר בקלות בלי מקלדת ועכבר. ווינדוס היא לא מערכת ידידותית לקונטרולר, ולאחר ההפעלה הראשונית תידרשו להתקין עדכונים רבים ואפליקציות לא נחוצות הזוללות משאבי מערכת וזמן סוללה יקרים, פשוט כי מיקרוסופט אוהבת לדחוף אותם לכל משתמש. אך היתרון הענקי בווינדוס הוא שהכל פועל בו, וזה אומר שכל משחק חינמי או בתשלום שאגרתם באפיק גיים סטור, בסטים או בגיים פאס, או אפילו קולקציית הרומים של הפיראטים מבינינו, נגישים לכם עכשיו בכל מקום. והעובדה הזאת בלבד גורמת לארנק לרצות לקפוץ מהכיס. אבל הקפיצה תהיה גדולה, כי הרוג אלי, שמחירו מ-3,200 ש"ח וצפונה, הוא לא מכשיר זול. בכל מה שקשור להרצת משחקים, הרוג אלי מכשיר מרשים בהחלט. ניתן לבחור בין מצבי ביצועים שונים דרך כפתור הגדרות המכשיר הנגיש, וככל שנעלה את עוצמת הוואט בה נשתמש, כך המשחקים ירוצו יותר טוב, אך הסוללה תיגמר מהר יותר כמובן. הרמקולים של הרוג ממש הרשימו אותי. עוצמת הווליום גבוהה יחסית, והספיקרים מדמים צליל סיראונד באופן מרשים. המסך של הרוג מציג תמונה בהירה וחדה, והרזולוציה הגבוהה גורמת גם למשחקים הפשוטים ביותר, כמו פיצה טאוור שבדקתי לאחרונה, להיראות במיטבם. הרוג היה לי גדול וכבד בהפרש מהסוויץ', ולקח לי זמן להתרגל לשימוש בכפתורים השונים. ובעוד שהוא נוח, עדיין מצאתי את עצמי לוחץ בטעות על כפתורים בגב המכשיר, שגרמו להפרעות בזמן משחקים שלא השתמשו בהם. ייתכן ושווה לאסוס לשנות את מיקומם של חלק מהלחצנים בעתיד. בכלליות, לשחק ברוג אלי זו חוויה מעולה, ולעיקרי קונסולה כמוני שמתייחסים למחשב בעיקר כעמדת עבודה, זו דרך נגישה ונוחה לגשת לבקלוג האינסופי שהצטבר לי בספריות המשחקים הדיגיטליות במחשב. עם זאת, בכל מה שמחוץ לגיימינג, לרוג אלי עדיין יש בעיות. בראש ובראשונה, זמן סוללה מאוד מאכזב. כששיחקתי משחקי אינדי כלילים במצב ביצועים בסיסי, הרוג אלי החזיק לי כמה שעות. אך משחקים כבדים הדורשים רמת מתח גבוהה יותר, זללו את רוב סוללת המכשיר תוך פחות משעתיים. באופן תמוה, לא הצלחתי להטעין את המכשיר עם מתן Type-C רגיל, אלא רק עם המתן הרשמי שלו. כך שהרוג אלי לא ממש ממלא את פוטנציאל המוביליות שלו. ובפועל, אתם לא תוכלו לשחק יותר מדי זמן בלי לשבת בסמיכות לשקע חשמל. ואגב, גם בחדר ממוזג ובמשחקים לא כבדים במיוחד, הרוג אלי שלי התחמם בעוצמות מלחיצות. לא פעם ולא פעמיים קיביתי את המכשיר אחרי חצי שעת התעסקות, כי הוא התנשף בכבדות ופלט חום במספר אזורים. דבר נוסף שהפריע לי הוא לנצ'ר המשחקים הנקרא רוג ארמורי קרייט, שאמור להנגיש בקלות את כל המשחקים שהותקנו במכשיר. רעיון מעולה על הדף שבפועל לא מתפקד ב-100%. הלנצ'ר איטי ומבולגן, המשחקים לפעמים עולים ולפעמים לא, מסובך לסגור משחק שסיימנו איתו, והרבה פעמים המכשיר פשוט לא הגיב לשום לחיצה שלי, בין אם זה היה בכפתורים או בטאץ'. מצאתי שעדיף לי להפעיל כל משחק מהדסקטופ וזהו. כל מה שקשור לווינדוס, מהקלדה למעבר בין חלונות, נוטה לפורענות. החדשות הטובות הן שזה השתפר במהלך עדכוני הביוס הרבים שיצאו לו מאז שהושק, אבל עשרות הפעמים בהן נאלצתי לכבות את המכשיר בגלל חוסר תגובה, לא נתנו תחושה טובה, בטח לא במכשיר חדש שרק יצא מהקופסה. הפיצ'ר הגדול של הסוויץ' הוא שניתן לעבור בין מצב נייד לטלוויזיה על ידי הנחת המכשיר בדוק שלו במהירות וללא כבלים. ברוג אלי זה לא המקרה.
ישנן מגוון כניסות שונות בגוף המכשיר, הכוללות כניסה לאוזניות, חיבור למטען, ל-GPU חיצוני וכרטיס SD קארד שלהבנתי כרגע גורם לבעיות ולא כדאי להסתכן איתו, אך מה שחסר הוא כניסת HDMI, כך שאם תרצו לחבר את המכשיר לטלוויזיה, תצטרכו לקנות דוק מיוחד. ואפרופו דברים שלא כלולים, הרוג אלי מגיע ללא כל תיק נסיעה, וכשמדובר במכשיר כל כך יקר ועדין, אסוס יכלו לספק כיסוי או מגן כלשהו, כמו שקיבלו רוכשי הסטימדק. לסיכום, האסוס רוג אלי הוא קונסולת ה-PC גיימינג שתמיד רצינו. ועם זאת, כצפוי מדור צעיר של טכנולוגיה חדשה, הוא ממש לא חף מבעיות. המשחקים, מה שהכי חשוב, רצים, נראים ונשמעים מעולה. קחו בחשבון שלעומת מחשבי גיימינג חדשים, הרוג אלי לא יוכל להריץ כל משחק ב-1080p ו-60 fps בו זמנית. הכפתורים נוחים ברוב המקרים, וניתן למפות אותם מחדש ולייצר מספר פרופילי שליטה בהגדרות המכשיר. אך בכל מה שקשור למערכת ההפעלה, יש לא מעט נפילות. הטאץ' במסך והכפתורים לא תמיד מגיבים, קיימים באגים רבים שגרמו לו לקרוס מספר פעמים, והמכשיר עצמו מתחמם ובמהירות. הבעיה הכי גדולה בעיניי היא הסוללה המתרוקנת במהירות מסחררת, שהופכת את המכשיר לשימושי בעיקר ברחבי הבית או בכל מקום עם נגישות לחשמל. אבל בסופו של דבר, מדובר בגיימינג לפטופ מלא, עוצמתי וקומפקטי. אז אם אתם יכולים לחיות עם חבלי הלידה של הרוג, ויש לכם תקציב למכשיר שמחירו קרוב יותר למחשב נייד מלקונסולה, זו טכנולוגיה שווה ביותר שתאפשר לכם להמשיך לשחק במשחקים שלכם מכל מקום שתרצו. אני אישית מתפדם מאוד לקנות את הרוג, אך אחכה עוד קצת כדי לראות האם עדכונים נוספים יפתרו חלק מהבעיות הדחופות. וגם אם לא, אני צופה שהדור הבא יגיע אלינו תוך זמן קצר ועם חומרה אפילו יותר מתקדמת. בכל זאת לא מדובר בקונסולה, אלא במחשב. דברים זזים מהר שם. הציון שלי לרוג אלי, מכל טוב מינוס. חושבים לקנות את המכשיר? כתבו לי בתגובות. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, יירשמו אם אתם חדשים, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי על ההרפתקה החדשה של צבא הנמלולים החמוד בעולם, פיקמין 4 לנינטנדו סוויץ'. ביי חברים.